לסיום, שרס גם עבירה עוברים עליו וגם זריקה מדהימה של האיש הזה שמתעלה במאני טיים ועושה את השלשה בצורה יוצאת מן הכלל טובה. הם מכירים אותו טוב, דני, תאמין לי, אחרי שבסידני הוא כמעט לקח להם את המדליית זהב, עוד החטאה אחת שלו משלוש או ריבאונד התקפה. עוד שלשה שלו. בטירוף. ארבע הפרש לנבחרת ליטא. ידענו על פי התחושה, אלי, שיהיה לנו פה סיום דרמטי. ושרס! וואו! כמעט הייתי אומר שהוא קולע מהבלטה שלו. איזה סל מדהים של שרס. יסיקביצ'וס מעלה את ליטא ל-91 מול 87 של נבחרת ארצות הברית. התחלתי לומר שמהסנדוויץ' ליטא יוצאת עם כדור בידיה. עוד שריקה בארצות הברית. תשמע, שרס מתעלל בדקות האלה בנבחרת ארצות הברית, והחלום האמריקני יכול להפוך לסיוט.